השקט הזה לא מוצא חן. הופה, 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 היי! כל פינה שיש בארץ ישראל, כנרת ומדבר, קיבוץ ועיר וכפר, ואז אני לוקח שיר אחד לדרך. הופה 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 היי, תשאיר איתנו את ההופה הופה היי, שתעצו כל כך זה לדרך אל תשכח, תשאיר איתנו את ההופה. איזה רעיון גדול, אתה מה, אני נולדתי לספינות האלה, תראה איזה גודל, ברזל, ים, איזה עוצמה, אה? בסיס של חיל הים, איזה רעיון עשר, אבי, מה? זה רעיון עשר, אבל בשר הבסיס פה זה דוד של אבי. בשר הבסיס זה דוד של אבי? רגע, חבר'ה, רגע, מה פתאום? חבר'ה, תרגעו! מה אתם בפניקה? זה לא רסר, זה בונבון, תאמינו לי. דוד מתוק, עדין, נחמד, אל תעשו את הסימנים, תקשיבו עד הסוף, נו, כזה מתחשב. חבר'ה, מה עובר עליכם? נו, מה אתם עושים בסימנים? תקשיב! שלום, דוד הרצל! מה שלומך, דוד הרצל? מה קורה? פה אני לא דוד הרצל, פה אני רסר הרצל. עמודום! טוב, אבי, היה לכיפה. היום קצר לעניין, מודרן, כמו שקבענו. באמת שנהנה, להתראות. ביי. שניכם, בואו הנה מיד. נצטדד בשלשות איתם, עמדו בשלשות. עמודום. עמוד נוח, עמוד דום, עמוד נוח, חופשי, עכשיו, אייפ, אייפ. רסר הרצל, תראה, אבי הבטיח לנו שנטייל בבסיס, שנראה ספינות, וצוללות, ודבורים. דוד הרצל, אתה עושה לי בושות, דוד הרצל. אבי לי הבטיח לכם, אה? אבי בחור טוב, אבי, הוא הבטיח לכם שתראו צוללות. דבורים, מוניות, ודוד הרצל יעשה לכם צ'ופר, אה? איזה נחמד, אה? מה אמרתי לכם? יופי, אבי. טוב, אז אני אכיר לכם את חיל הים. איך שאני מכיר אותו. או, אה? חכה, הצביעה הזאת זה ילד לעומת מה שאני מכין לך. יגאל, ילד לא ילד, בינתיים הדבר היחידי שצבוע פה קומפלט זה אני. פררה, אני מבקש ממך פעם אחרונה שאתה עושה מני פוסטר. עושה לי טובה. אוי! חבר'ה, בואו תראו איזה כיף! בואו תראו! איזה יופי! אהלן, אתם עושים את זה שמופיעים פה מחר? תגיד לי, מה דעתך שנתחלף קצת של הגיוון בעבודה? נתחלף, אני מוכן להתחלף. אתה תופיע, ואנחנו נשות. מוכן. אתה מוכן לעשות לנו איזה סיבוב קטן פה? אפשר, אבל יש לנו רק חצי שעה. נו יופי, חצי שעה יגאל. בסדר. מה אתם מסתכלים ככה? עכשיו בשום אופן לא צריך לגמור את העבודה, מה קורה לכם? יגאל, מה, יש לנו פה יומיים עבודה, מה קרה לך? חצי שעה, נו? בשום אופן לא. יגאל, הזדמנות כזאת לא תחזור, סיבוב קטן, פה, חצי שעה. יגאל, עד שפררה כבר מבקש משהו, נו, אתה לא סומך עליי? לא, חצי שעה. חצי שעה. חוזרים לעבודה? חוזרים מיד לעבודה. טוב, חבר'ה, פה אתם רואים, זה המספנות. פה, באופן כללי, מעלים את הספינות ליבשה. לתיקונים, שיפוצים, צביעה, החלפות, דרגים, הכל, הכל. ומעלים אותם על הרמפה הזאת, הרמפה הזאת עולה. אחרי זה מעלים את זה על קרוני, על גלגלים, אתם רואים פה את הפסים? וזה נוסע על פסי רכבת, ממש כמו קרונות רכבת. המשטח הזה יורד לאט לאט, אתם רואים? מתחת למים הוא יורד? כן. עכשיו, אחרי שהוא יורד למטה, הסירה יכולה לרדת.
או הנה, אתם רואים? בדיוק הגוררת עכשיו לוקחת את הסירה שראינו מקודם שירדה. עכשיו היא מוציאה אותה לעומק, ועוד מעט הרמפה הזאת תעלה בחזרה. וזהו, ויכלו לעלות, להוריד סירה אחרת. מדהים. היה כיף לא נורמלי. דחוף, דחוף אחורה. המספנות האלה, משהו מהמם, אה? נכון. איזה עבודה הם עושים פה? משהו לא. שגע, יאללה, חוזרים לעבודה. בואו. כן, גם אני חוזר למשמרת. יגאל, זה היה סיבוב באמת כיף, אבל קצר. בואו נעשה עוד סיבוב קצר, רק עד קצה ה... עד פה. מה קורה לך? בשום פנים ואופן לא בכל... אל תשכח את הדוד של אבי. היי, יגאל, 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 את הדוד שלי תשאיר לי, אל תדאג לו. יגאל, בחייך, עד שפררה כבר מבקש משהו, מה אכפת לך? נו, יגאל. סיבוב קטן. קטן, נו. כמה דקות. יגאל. קצת נמל. אתה לא סומך עליי. זה בסדר איתך, עוד כמה דקות סיבוב קטן. טוב, נעשה איזה טיק טק. יאללה. מיד חוזרים לעבודה. יאללה, יאללה, יאללה. יכולים להיות כאילו בלעה אותם האדמה. השר הרצל, תהיה רגוע, זה לא מתאים לאישיות שלך, ביקול. מה ביקול? מה רגוע? זה שטח צבאי. כן, הבן של אחותך איתם, הוא בן אדם רגוע, הוא הג'ינג'י, הוא בסדר, אל תדאג. אני בגללו דואג. את יודעת, פעם שהיה ילד, בית ספר שלם הלך לאיבוד בגללו. היי, הנה הכלב שלהם. רגע, חיילת, חיילת, אפ לפה. הכלב שלהם פה והם לא פה. תגיד לי, ראית איזה שלושה, את יודעת, ליצנים שלא באים, עם מדים ככה? כמו חיילים, כן, אבל... כן, לא חיילים. ראית אותם פה מסובבים? ראיתי בצהריים שלישייה, הם יצאו לסיור אסירת גומי. בצהריים? כן. זה אני לא רוצה להישמע. תעשה אתה מה שאתה חושב, רס"ר הרצל. לפי דעתי צריך מיד להוציא צוות לחיפושים. אל תתערבי, אני יודע מה צריך לעשות. לא מחשיך כבר. אל תתערבי, צריך להוציא צוות מיד לחיפושים. מחשיך כבר. זהו. איי, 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 איי. מהר, מהר. שתהיה לי בריא, אתה פררה עם הרעיונות שלך. פתאום היית חייב לראות את הספינה הזאת. אני. ואתה יודע מה, יגאל, אני לא מתפלא עליו, אני מתפלא עליך. יום וחצי עבודה יש לנו. ואתה מוכן שנלך לטייל, שנבוא, שנחזור. אתם הרי מכירים את דוד שלי, איזה רגזן ואיזה עצבני הוא. חכה, חכה, אם נצא מפה, חכה! אני? הוא! חבר'ה, בקצב הזה הסירה תתמלא עוד שעה במים. אבל יהיה בסדר, אל תדאגו. אני מציע שדבר ראשון אנחנו ננפח את החגורות הצלה. אנחנו מושכים חזק בידית האדומה הזאת, אוקיי? שימו לב. איפה? תגידו לי איפה! איפה זה? חבר'ה, מה זה? אורן, תירה באקדח הזיקוקים. הלוואי שזה יעזור. בואו נמשיך, בואו נמשיך. אני לא מאמין שזה יעזור. יגאל. כמה נשארה לנו? עוד שעה? חבר'ה, להגביר את הקצב, להגביר את הקצב יותר מהר. יגאל, אתה לא קולט מה שהוא אומר. בעוד שעה הסירה טובעת, ואיפה אנחנו? מה איתנו? בתוך המים. מה בתוך המים? שתהיה לי בריא, אתה פררה עם הרעיונות שלך בתוך המים. תגיד לי, אני ידעתי שהסירה תיתקע? אבל אתה רצית לבוא הנה, אתה רצית כל הסירה. תגיד לי, אני אתווכח, מה אתם מתעסקים בשטויות? תשאבו מים. מה זה משנה? אז במקום לטבוע בעוד שעה ועשר דקות, נטבע בעוד שעה ועשרים. אני לא נשאר פה, אני קופץ למים. בוא נעבי! אבי! מה אתה עושה? מסוכן! תחזור! לא, תחזור! כמה אתה מפה לחוף? אבי, תחזור! לא, תחזור! לא, תחזור! תעזרו לחבר'ה! שוב, שוב, שוב,
תירגע, תירגע, אל תתייאש, יש עוד סיכוי. יגאל, תעשה לי טובה, אל תסמוך עליי יותר אף פעם. אל תדאג, זה לא יקרה. השר הרצל. יאללה, כולם פה, יאללה חבר'ה. עמדות קרב? כן, דבור אחד, דבור אחד, כאן קודקוד, האם שומע עבור? כאן דבור אחד, המשך. אני מציעה שיחפשו מערבית לנמל. בסדר, בסדר, יודע מה צריך לעשות. אני מציע שתתחילו לחפש מערבית לנמל. עוד מערבית לנמל. לא יפעילו פנסי תאורה, תבקש שיפעילו פנסי תאורה. די כבר, תעשי לי טובה. תפעילו פנסי תאורה. גם פה, תפעילו פנסי תאורה! נו, אפשר לזוז, לזוז, חברים, לזוז! הרי מוגן, אפשר לזוז. תגיד, כמה זמן אתה חושב שעוד נשאר לנו? במסירה הפוכה לא הרבה זמן. יגאל! יגאל, תעשה לי טובה, אם אנחנו צריכים לשחות, אל תזוז ממני מטר. אני לא אזוז ממך סנטימטר, אל תדאג. יגאל, אתה נשמה טובה. שלו, מה אני אספר לה? אם אמא שלך הייתה יודעת מה עבר עליך, לא היה נשאר לא דוד הרצל ולא רס"ר הרצל. משהו לשתות, חבר'ה, משהו לשתות. יש הכל, חבר'ה, דאגנו לכם בשמיכות, כי מחר לא לשכוח, יש הופעה. לא תחזבו את הילדים, מחכים לכם. שום תירוצים, לא צרות, לא חיים, לא כלום. אוקיי. ישיבה חופשית, ילדים, אפשר להוריד כובעים. שימו לב מה עומד להתבצע פה היום. מה שעומד להתבצע פה היום זה הופה היי. כמו כל דבר בצהל, גם הופה היי מתחלק לשלושה חלקים שווים. אבי, יגאל ופררה. עכשיו, אנחנו נמצאים במסגרת צבאית, לכן עלינו לשמור על חוקים מסוימים שקשורים בצהל. אני אביא את העוזרת, החיילת, העוזרת הפרטית שלי דוגית, שתדגים לנו. א', בהישמע הבדיחה, בסוף הבדיחה, כולם לפתוח את הפה ולצחוק, שיניים בחוץ, ככה. עכשיו אתם, שלוש, ארבע. יופי. בהישמע שיר עצוב, בסוף השיר כולם לבכות, לבכות באופן ספונטני,
ככה. עד כאן. עכשיו אתם שלוש, ארבע. יופי. עכשיו, בסוף כל שיר, באם הוא טוב או באם הוא פחות טוב, כולם למחוא מחיאות כפיים, יד ימין בתוך יד שמאל. רגע, חכו להדגמה, ככה. עכשיו אתם ו... יוצא מן הכלל. אז כולכם, אני רוצה שעכשיו כולם, כולם, תבלו בנעימים, ולא לשכוח, אתם מייצגים את חיל הים. השמש הבוערת את המים מסנוורת מסנוורת את המים את כולנו משכימה אך שהדומם שוקעת היא יפה היא משגעת כן בוא אלינו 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 לים אל הים הבהיר הפרוע אל השמש הזאת הרוחות הזאת הים לכולנו פתוח בוא אלינו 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 לים אל הים הבהיר הפרוע אל השמש הזאת הרוחות הזאת כי הים לכולנו פתוח הים יפה הבוקר הים הוא די שקט אז בוא אינה ידו בו אין מפרס מתוח ואין גם מעקה אבל מאוד בטוח אצלי בחסקה חסקה, חסקה בלי סיפור ומעקה שנחיה ושנזכה רק לשוט בחסקה שוט בחסקה שוטי שוטי ספירתי הים כל כך גדול אני אהיה עוד רב חובל כשאהיה גדול שוטי שוטי ספירתי הים כל כך גדול אני אהיה עוד רב חובל כשאהיה גדול אנשי הצפרדע אנשי הדממה לא ראה, איש לא שמע איש לא הבחין בקולות מלחמה האם היו פה אנשי הדממה אנשי הספרדע, אנשי הדממה איש לא ראה, איש לא שמע איש לא הבחין בקולות מלחמה האם היו פה אנשי הדממה בוא אלינו, אלינו, אלינו לים אל הים המהיר הפרוע אל השמש הזאת הים לכולנו, הים לכולנו פתוח אחר צהריים טובים ילדי מספנות חיל הים אנחנו באמת שמחים מכל הלב, אבי פררה? מה זה שמחים? לקחת חלק ביום הילד של מספנות חיל הים השנה המספנות קיבלו את פרס קפלן, ואני חושב שמגיע להם מחיאות כפיים ענקיות עבור כך. כן. אנחנו כבר שלושה ימים מסתובבים פה, ואנחנו רוצים להגיד לכם שאתם צריכים להיות גאים בהורים שלכם מאוד מאוד מאוד,
מספנות כאלה לא רואים בשום מקום בעולם. אתה לוקח פה צוללת, חותך אותה לשתיים ומחבר אותה בחזרה. לא יאומן, אה? יגאל, לא רק זה, זאת המספנה היחידה בעולם שמטפלת ומשרתת את כלי השייט בכל תחום, בכל נושא. תיקון, צביעה, טיפול במערכות אלקטרוניות, טילים, מה לא? אך, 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 אם הייתי יכול להחזיר את הגלגל אחורה, בטח הייתי איזה צוללן או רב חובל מפורסם, משהו כזה, אה? יגאל, אם אני הייתי יכול להחזיר את הגלגל אחורה, הייתי בטוח איזה מפקד צוללת או דבור. מינימום. מינימום. מה איתך, אבי? אתה לא רוצה להחזיר את הגלגל אחורה? אם אני הייתי מחזיר את הגלגל, בטח היה קורה לי פאנצ'ר. לא, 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 אבל... ברצינות. כן, אני אגיד לכם ברצינות, אם אני הייתי יכול להחזיר את הגלגל, אם אני הייתי יכול להחזיר את הגלגל, הייתי רוצה ללבוש חולצת ג'ינס צמודה, מכנסי ג'ינס צמודות נעלי אור חומות, שיער עם צמה סינית, ושיהיה לי קול של זמיר הייתי רוצה. אתה בעצם היית רוצה להיות מרגלית צנעני. בדיוק! אבי, אנחנו בינתיים בחיפה, ותפסיק להיות ילד רע תל אביב. מרגלית צנעני! הגדולה מכולם, מרגול! ילד רע, ילד רע תל אביב,
תודה רבה לאלמר גלית צלעני, שהיא זמרת נהדרת. אני הייתי רוצה לומר מספר מילים לכבוד יום הילד של חיל הים. בחיל הים קיימת מסורת רבת שנים. אבי, מה אתה עושה? המצב לא קל, ואתה מוצא עכשיו זמן להלצות, בדיוק עכשיו ופה. יגאל, אתם מגזימו. מה קרה לך? אין מים, צולחים את הכנרת ברגל, לא התקלחתי כבר שבועיים, ולך יש זמן לחיקויים. אז אולי כדאי שתלך להתקלח באמת, אני לא מבין מה הבעיה שלנו. מים המים! מים המים! מה קרה למים? מים המים! אתם לא תקיעו. מה קרה למים? חבר'ה, אתם צפורים או מה? כשנפסקו המים אחרי הצהריים החלון של המקלחת אז נפתח ואחי המסובן הוציא החוצה ראש לבן והסביר לאנשים בערך כך מים המים מי שרק יכול שיבוא ויעזור יש לי קצב באוזניים יש לי קצב בעיניים איך אפשר לחיות בלי מים בצינור כשנפסקו המים אחרי הצהריים השכנה הייתה משקה את הגינה היא הציצה בצינור מפנים ומאחור שירי מנגינה מים המים מה קרה למים מי שרק יכול שיבוא ויעזור יש לי קצב באוזניים יש לי קצב בעיניים איך אפשר לחיות בלי מים שנפסקו המים אחרי הצהריים נחשו מה שקרה בגן חיות איך אפשר זו מים צעקו הצפרדעים איך אפשר בכלל לחיות בלי שטוליות מים המים מה קרה למים מי שרק יכול שיבוא ויעזור יש לי קצב באוזניים לחיות בלי מים בצינור כשנפסקו המים אחרי הצהריים בעולם כולו אז כמה מאומה בכל עיר בכל פינה גם אצלנו בשכונה אנשים פתאום בחו במקרה תודה רבה לשלישיית הופעי שהשתובבו היום קצת גם עם המים, תודה רבה. אני רוצה גם להודות לכם ילדים שאתם יצגתם את המספלות בכבוד ולטלוויזיה שזה עכשיו הפעם השנייה שאני מופיע בה ואני מתחיל להתרגל לזה ולהפתעתי הרבה אני חושב שאני עומד להתעלף. אנחנו רוצים מכל הלב להודות לאורחים שלנו אריה מוסקונה מרגלית צנעני חני נחמיאס מרגלית צנעני ולהקתה עמי ויינברג בואו איתנו בחזק הופה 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 שיר איתנו Hoppa, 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 hopp
בצליל גיטרה.